קוראים לי אליסה, אני בת 31. ברגע שהתחלתי לעשות את הדברים האלה, אנשים, אתה לא תאמין, הפסיקו לדבר איתי. ניתקו קשר, מחקו אותי חברים מהפייסבוק. בארץ לא היה קיים דבר כזה בכלל. תגידי, עכשיו כשתיכנסי למנהלי להקות, כשתייחסו לזה באופן רציני או שהם... אנחנו נראה. אתם לא מבינים כמה זה קשה, אימא לב. וואי, זה מדהים. היא מטורפת. וואו. יואו! אליסה. את מהממת. רק רוצים לרקוד, שני, בקשת, הטלוויזיה של ישראל.